אז עכשיו אני מתחיל. אתה אתמול אמרת שאם אני אדפיס את זה בספר, זה יהיה... אז רציתי להביא לך ספר שנקרא 1000 משחק ומשחק, שאחר כך התפתח ל2000 משחק ומשחק. וזה היה כאילו להיט. זה היה להיט בקושי בתנועות הנוער. אנשים, זה כמו ספרי בישול. אבל אני אוציא דבר כזה. אני דיברתי א' על מגמה. זאת אומרת, אתה צריך כמו עם השמירה על הפרחים וכל זה, לפנות אל הנוער. וב' שלא יהיה לך את התלות הזאת, לא במשרד החינוך ולא דרך חברה להגנת הטבע ולא בגוגל ולא בשום. אין לי תלות כזה. אין לי תלות כזה. מעולם לא הייתה לי תלות כזה. מה שהם רצו ויש דברים שעשיתי שאחר כך הם פרסו חסות על זה והתגאו בזה. הדוגמה הכי טובה זו הדוגמה של בית ספר שדה עירוני, שסיפרתי לך איך ש... והיום זה הדבר שהחברה גאה בו, הם קוראים לזה קהילה, ויש לחברה איזה 2.5 קהילות כאלה, הדור של עכשיו לא יודע שבזמנו זה הייתה, מה הייתה ההצעה ומה הייתה המגמה. אמרתי לך אתמול, יש לי בעיה עם הגוגל הזה ועם שלח, כי בעוד שאני רוצה שהנושא יהיה סביבה קרובה לכל. אני די פוחד ששלח ימשכו את זה לגוגל שלח. ושלח עובדים רק עם 2 כיתות, והם לא עובדים עם תנועות הנוער, והם לא עובדים עם מורים. ויכול לקסום מהם, אין להם כל כך לקרוא במערכת החינוך, לא בזה שהם לא טובים, אבל שמערכת החינוך בכלל לא מעריכה טיולים. אז אני חושב שזה עשוי להתמסמס. למשל, מה שהספרתי לך אתמול על חסמבה, אני לא בטוח שלא שלח ולא גוגל, הבחורה מגוגל, הם יסכימו שזה יהיה חלק מתוך ההשתלמות הראשונה. אז גם. עכשיו, ישנו דבר יותר קטן שכתבתי שקשור לעניין הזה, זה נקרא בוחן פתע אישי. בוחן פתע אישי. שאני מחלק את זה לאנשים בהשתלמויות כאלה. אני לא יכול לקרוא לך את הכל, גם לא צריך, אבל אני מבקש, אנא, אתה בוחר את עצמך. אף אחד מלבדך לא יודע את התוצאות. אלא אם כן אתה תגלה זאת. כרגיל יש להניח שאת הציון הנמוך תשמור בלב, ואם יהיה גבוה, נצטרף לגאוותך. יש כאן כל מיני שאלות פשוטות שאדם צריך לשאול את עצמו. אני אומר לו, אם יש שאלה שנראית לך בלתי חשובה, בלתי מעניינת, אז גלה. דבר כמו שבחסמבה אני אומר, בואו נמחוק את השאלות הלא רלוונטיות. ואז אני מציג כאן שאלות שונות, שאלות הקשורות לעברו של המקום, שאלות הקשורות לכלכלה, שאלות הקשורות לחברה,
שאלות הקשורות לחי ולצומח, שאלות קשורות לעתיד, ושאלות קשורות, אני כבר לא יכול לקרוא כל כך מה... וזה מסתיים בדבר מאוד פשוט. האם תוכל לציין בפנינו כמה דברים שאפשר לראות באזורך בעונות שנה שונות, ששווה לבוא ליישובך ולראות אותו. בסך הכל, במילים אחרות, תחשוב על זה, על אורחים שבאים אליך, האם יש לך מה להראות להם בסביבתך? ברחובות, מה תיקח אותו למכון ויצמן? אם הוא יבוא אליך פעם שנייה אורח, אם יבוא בשבת שהמכון סגור, אז זה דבר שאם הייתי מרגיש שהעדי הזו, הגוגלית הזו, היא נראתה לי קצת, הייתי שלח לה את זה, והיא לא תקרא אותי. אז אבל זה אחד דברים שאני אציג. עכשיו אני רוצה לספר על שני דברים. יוזמה שלי בתפקידי. חכה רגע אחד. זה הנושא של מרכזי שדה. עוד שאמרתי על זה כבר משהו, אני אדבר מהר על ההיסטוריה של זה, דיברתי על זה גם על ההיסטוריה של זה. הרעיון הוא הרעיון הכללי שלי שאנחנו צריכים, מערכת החינוך, צריכה להשאיר למורים את החלק של ההוראה, ההדרכה, שלא יתעסקו עם המנהלה, שלא יתעסקו בקיצור, שהם יעשו את העבודה נטו. שיעשו עבודה נטו. כן. ואז אני לקחתי באחת הפעמים הראשונות, לקחתי יציאה ליער חולדה. כדגם ליציאה ליערות. באותה תקופה, הקרן הקיימת התחילה לפתח בתוך היערות פינות משחקים וספורט, ביוזמת הקרן הקיימת. הייתה תקופה, אני חושב שווייץ כבר לא היה בחיים. כל מה שווייץ היה בחיים, אז הוא התייחס ליער כמקום כלכלי. אם אפשר, לא נוטים יער איפה שיש חקלאות, כן אפשר לטעת איפה שיש חורש. והיה נותן עבודה, בעיקר לעולים החדשים, ורוב נטיית היערות היה בשנות ה-48, 9, 50, כאשר זו הייתה עבודת הדחק של העולים החדשים. אז נותן להם עבודה, שזה חשוב. ואחר כך היער מוכרים את מוצרי היער. נוטים אותו צפוף, אחר כך מדללים. נוטים צפוף, ישנם ענפים ישרים, ומתחילים עם צפיפות גדולה, ולאט לאט מדללים, הוא מכניס את עצמו. ביערות אורנים זה יותר בעיה, ביערות אקליפטוסים זה ברור לגמרי, שזה עץ כלכלי לחלוטין האקליפטוס. והוא לא הסכים להתעסק עם שום דבר אחר. כאשר ניסו לעשות פעילות ביערות, הם היו צריכים להסתיר את זה מווייץ. כי הוא לא נתן להם, הוא לא עודד את זה, בוא נגיד. להסתיר את זה להסתיר את זה מווייץ. ווייץ היה, יוסף ווייץ היה, זה לא שהוא התנגד, אבל הוא אומר למנהל האזור שלו, בזה אתה מתעסק, בזה אתה משקיע כסף וזמן, כי ברור שזה השקעה של כסף. ואנשים עשו את זה. ואז עלה רעיון שבוא נפתח את זה יותר. והרעיון היה על הרקע הזה של היער, לא מגיעה כיתה בודדת בדרך כלל,
אולי היא מגיעה כיתה בודדת, זה אנחנו לא יודעים, אלא יוצאת שכבה שלמה. שכבה שלמה של תנועות הנוער, יושבת ביער חולדה, או שכבה שלמה של בית ספר, אולי בית ספר שלם, בא ליער אחר, ושם הם מבלים כמה שעות. אגב, האיסור להיכנס ליערות תורנים, היה איסור של משרד החינוך. קודם סיפרתי לך על הסוד הפתיחותי. אולי אני אספר. היה מפני שביער חולדה היה מחנה נוער גדול, בדיוק כשהייתה פעילות של תוואי התהלוכה, כן. והחבר'ה התנפחו ולקחו אותם לקפלן, וזה היה נורא. גם בקפלן לא ידעו מה לעשות. אולי סיפרת שבאותו זמן... לא סיפרת. מה? על הנושא הזה לא דיברתי. באותו זמן, אספר לך משהו משפחתי, באותו זמן היינו בנחלת, ויש שם מורנים, וראו אותו, אתה תהלוכה, והיית פעם תהלוכה של תוואי. כן, כן. אתה תהלוכה, ושיחקה איתו, והתנפחה. אז ראו אותה, אז ליאורה לקחה אותה לרופא, נתנו לה משהו אנטי-אלרגי, כן. זה עבר. בלי שום... וכאן זה נמשך, הצבא אסר ומשרד החינוך אסר, וכשאני ראיתי בהבינות איך אתה יכול בארץ לאסור כניסה ליערות תורנים, זה רוב היערות שהם לא חורשים. ואז הלכתי ליערן מי שטיפל בזה, ומסתבר שהוא עבד יחד עם המכון הביולוגי בנס ציונה. הם חיפשו משהו. ואז נפגשתי עם הביולוג שעסק בזה, והוא הוציא הוראה שלא להיכנס ליערות תורנים בחודשים מסוימים, כלומר לא איסור טוטלי, ואחר כך גם הוא עושה, אתה יכול להביט ולראות אם יש פעילות של התוואי או לא, זה לא... בסך הכל הכינים שלו תלויים, זה מושים בולטים לעין. ותיקנו את ההוראה הזאת. באותו הקשר גם ההוראה הייתה, אבל כשאני באתי למשרד החינוך, היה ככה, היה אסור להיכנס ליערות תורנים, אסור להיכנס למים, וחוץ מכל מיני איסורים אחרים. אז ואסור להיכנס למערות וחורבות. מערות וחורבות, אמרתי, השתגעתם? אסור להיכנס למצדה, אסור להיכנס לקיסריה, זה הרי חורבות. אמרתי, טיולים נכנסים למערת התאומים ולעוד מערות. אז מה האיסור הגורף הזה? אז נפגשתי עם האנטומולוג שהוא עוסק בתוואי, שבמקרה היה גם מדריך בנוער עובד בשעריים, כשאני הייתי שם חניך. אבל הוא היה ברובה לגמרי, תכף תשמע את ההמשך. אמרנו, תשמע, יש מערות שנכנסים אליהם, ולא תבדוק אם יש חולים. הוא ביקש ממנו רשימה של המערות שנכנסים אליהם. זה לא פשוט, אני צריך לכתוב לכולם, וזה וזה. והעברנו לו רשימה. והתברר שבמערות האלה אין ידיעות על חולים. אין? אין ידיעות על מי שחלה מהם. כן. ואז הוא הסכים. מה? זה היה כנראה בעקבות מלחמת השחרור שחלו הקשרים של הפלמ"ח. כן, יש כאלה שחלו. כן. ויש מערות שאתה מקבל בהם קדחת. חבר שלי שנהרג במשלט רפי, לפני זה חלה בקדחת מערות. תראה, לא שאין סכנה שאפשר להיכנס לכל מערה, אבל זה לא מצב כזה לכל המערות.
כי אתה יודע, זה בדרך כלל, הטבע היא נמצא למערות שלפני זה היו בהם עדרי צאן. במצדה לא היו עדרי צאן. מערת התאומים שאי אפשר להיכנס אליה עם עדרי צאן. אז הוא הסכים שאפשר להתיר כניסה למערות. אפשר להתיר כניסה למערות שברשימה. א' המערות שברשימה, אבל בפתח כל מערה כזאת, שלט, בעברית, אנגלית וערבית, שאומר, תו בתוך המערה, אל תשב, על זה, בקיצור. אני חשבתי מה... אני אפילו לא אציע את זה למשרד החינוך. אתה יודע מה זה לעשות שלטים בעשרות מערות? כמה זה יקר? ושלט זה לא מספיק, אתה צריך גם להחזיר, לתחזק אותו, לתקן אותו וזה. אז אני הסתפקתי בזה שבחוזר מנכ"ל הודעתי את האיסורים שלו. אני כבר לא זוכר, אני צריך לראות. אם כתבתי שבפתח כל מערה יוצב שלט כזה, שיוצב שלט, וכל האיסורים שלו היו עם השלט. ואמרתי שיקרה... על הבב אללה. לא, לקחתי לעצמי אחריות. אבל לקחתי אותה בלב שקט. אז כניסה למים זה היה קצת יותר מסובך. ועד היום אגב אסור להיכנס למים. זאת אומרת, כבר אסור לי. אני אמרתי, מה, אתה הולך, אתה מגיע, אתה בן גדי. לא תיכנס לנחל, לא תיכנס לנחל דוד, לנחל ארמון, אתה הולך בנחל כזיב, לא תיכנס ואז הצלחתי לשכנע אותם שיהיה כתוב שאפשר להיכנס למים. בתנאי? מה? בתנאי? בתנאי שהמדריך ברר שהמים נקיים, כי בנחל כזיב נכנס ביוב של סדום, של צפת. המדריך יודע לשחות? מה? שהוא יודע לשחות, להציל לא, מדובר על מערות, על שלוליות. כן. לא מדובר, בשום מקום לא מדובר על... לא דאגתי לזה שלחבר'ה איפה לשחות. לא דאגתי לכנרת ולחוף הים. שם זה עניין אחר, עם חופי הצלה וזה. דאגתי תראה, קח את הדוגמה של עין גדי. אתה לא יכול לטבוע שם. אבל בגולן אתה יכול כשכתבנו את זה, עוד לא היה גולן. אפשר להיכנס למים לצורכי לימוד. זה היה הנימוק. מה? לצורכי לימוד. אני לא שומע. אפשר להיכנס למים לצורכי לימוד. כן. אחר כך תיקנו את זה גם לצורכי הנאה. וזה היה לשיקולו של המדריך. לא שלא היו אסונות. אבל היו מקרים שהיה... טוב, יש מעיין שנקרא עין המערה. זה לאורך הגבול המצרי. שזה מערה עם מים, אבל אם אתה צולל, אתה מגיע לפער של המערה, כלומר אתה סוחב, אחר כך אתה נמצא במקום. כן, ואחת לא הספיקה לעבור. שיש בו אוויר. ומדריך אחד אמר את זה לכם, וטבע לילד, כי הוא לא הספיק לעבור, או שלא הספיק לחזור. וזה היה... אני הייתי אז עד מומחה במשפט של המדריך הזה, כי לא רציתי שיפטרו אותו. ומה היה גזר הדין? ומה פסקו? פיטרו אותו. לעומת זה, טבע... מי פיטר אותה? החברה. משרד החינוך, מי פיטר אותו? אני לא זוכר אם הוא היה של החברה, משרד החינוך. זה היה משפט פנימי או משפט... לא, משפט פלילי. משפט פלילי. דרשו, אני חושב שהוא כן היה מורה מדריך, משהו כזה.
אני יכול לטלפל עליו היום ולשאול. לא, לא, לא חשוב. סתם... היה מקרה של תביעה בכנרת, שלדעתי אשמה מוחלטת של המדריך. והייתה בעיה. אלא שהשופט היה יוסף אור. לא יוסף אור. השופט אור, אני לא זוכר את שמו. תיאודור אור. תיאודור אור. זה היה השופט. תיאודור אור. כן, תיאודור אור. והוא היה אח של יוסף אור, שהיה מדריך בבית ספר שדה. אז הוא היה לאום שלם, יש סכנות, אבל טיול זה חשוב, וכו' וכו'. בקצור, בשביל הטיול שווה לקחת. אני אז לא ידעתי שהוא אח של יוסף אור. אז אלה היו 3 גורמי בטיחות, 3 נושאי בטיחות שהיינו צריכים רק רגע. כן. אז היו באים ליער קבוצות גדולות, ולא יודעים מה לעשות שם. רק היה באים, היו, אני יודע, אוכלים, המנהל בית הספר או ראש התנועה היה נואם נאום וזהו. אמרתי, זה חבל. אז הצעתי, והיות והמקום הראשון היה חולדה, הצעתי לעשות, קראתי לזה מרכז שדה. שמקום שבו אפשר להפעיל בו זמנית 100 אנשים. צריך ליצור בו פינות שונות, דברים שונים, ואם בכל מקום יהיו 50 אנשים ויהיו 20 מקומות, פתרנו את הבעיה. התלבטנו איפה לעשות את זה. אני לא אהבתי לעשות את זה ביער חולדה, כי חשבתי שמאות אנשים ידרסו שם את השטח, זאת אומרת, האדמה תהיה, היא לא תחלחל והעצים לא יקבלו מי גשם, והצעתי לעשות את זה ביער חולדה, ולפני חולדה, איפה שהיה המחנה של האתיופים. לפני זה היה שם מרכז של הגדנ"ע, ושמרכז נוער. זוכר משהו. אני זוכר משהו. אבל הקרן הקיימת אמרה, אפשר לעשות את זה ביער חולדה. הם אומרים, ואז הצעתי, חשבתי מה לעשות שם, והצעתי, אני זוכר בעל פה, אני חושב שכבר אמרתי לך את זה. הצעתי, אני אומר את זה לא לפי סדר עדיפות, ראשית מקום שאפשר להקים מחנה סופי. אם מישהו רוצה להתעסק בסופיות, מקום שאפשר לשחק בכדורעף. משחק הגדרת הצמחים ביער חולדה. מבחינתי מגדיר, אתה יכול לזהות. תרגיל שחזור של בית הרצל. בית הרצל עכשיו הוא כמו שהיה פעם, אבל כשעשיתי את זה הוא היה הרוס. והיית צריך לחשוב היטב, נתתי את זה לכל קיר, הקטשתי חוליה, שתגיד מה בקיר הצפוני, מה היה שם. תתאר במילים. מה? תתאר במילים או תצייר או מה? יתארו במילים, וזה מלמד הרבה על הבית. מסבר שהפועלים גרו במרתף, והאיש שלי גר בקומה השנייה, איפה שהיו במסעדה. אחר כך הנושא של מים בירושלים. אחר כך בארות. בקיצור,
וגם הצעתי מסלולים שיוצאים משם. מסלול אחד מאוד קרוב לגבעה שקראתי לה גבעת הסלעים, שזה מעבר לכביש, שהייתה שם גת ויש שם כמה דברים יפים, ואחד מסלול עד אנדרטת הגבורה, שמספר את הסיפור של המאבקים על דרך לירושלים. הרעיון התקבל על ידי הקרן הקיימת, על ידי החברה, והחוברת יצאה, ומינו מדריכה שם, שתטפל גם תפיץ את הרעיון, תדאג שיבואו אנשים. לא שמעתי אם אתה רוצה. וגם תדריך, או תדריך את המדריכים, או תיתן עצות, או מה שצריך. הייתה בחורה מאוד מוכשרת, כמו לזיבה, היא עשתה את זה יפה. וכאשר הרעיון הזה נקלט, הצענו עוד אתרים. למעשה בכל היערות בארץ, ולכל מקום יצאה חוברת עם המידע ופעילויות, ובסוף הקרן הקיימת בעצמה השתבחה בזה, והיא הוציאה חוברת שבה יש רשימה של מרכזי השדה, ויש מרכזי שדה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12 כאלה. במקומות שונים. לא הייתה פעולה אחת. הקושי, שזה גם מה שהכשיל את זה, שהמורים היו צריכים לעשות את זה, המורים והמדריכים. ואלה מפחדים פחד מוות לצאת עם ילדים החוצה. אז אחר כך היה דבר זה התחיל עוד לפני שהייתי במשרד החינוך. עבדתי עם תנועות הנוער, כאילו היה לי תפקיד לא רסמי שמרכז נושא הטיולים שלהם. ותנועות הנוער בחופש הגדול, לפעמים גם בפסח, יוצאים למחנה. יש מחנה זהו מאז ומתמיד. אני זוכר שהייתי בכיתה ז', היינו במחנה עבודה במשמרות, עשינו טיול שהולך דרך הכרמל לבת שלמה, לשפיה, ועברנו ביער של זיכרון, והיה שם מחנה של הנוער העובד, ומפקד המחנה, מנהל המחנה, היה שמעון פרסקי. ואז דיברו על המחנות, וכבר החברה הייתה מספיק מבוססת, והכירו אותה, חשבו מה עושים במחנות. מה אתה עושה? אתה בא, יושב עם חבר'ה כמה ימים, מה אתה עושה? ואני הצעתי את הטיולים, ומסיבה עקרונית, שהתברר שגם סיבה מעשית, בלי רכב. טיול שיוצא מהמחנה וחוזר למחנה. מה הרווח? זה רווח כספי, זה רווח ארגוני. זה הכי פשוט, אתה קם ויוצא וחוזר. ואז הכינותי להם חוברת, זאת החוברת. קיץ תשכ"ג, אני לא יודע לעשות את קורא אותה? חכה. תיישר קצת. מחנה הקבע בהר הכרמל. בין הצעה למסלולי
מסלול טיולים. בסדר, אם אני יכולתי לקרוא... אז כאן יש הקדמה במסלולים, ובין השאר גם הצעתי פעילויות, למשל, יש כאן הפעילות הזאת של חלזונות יבשה. כן. לא קונכיות ים, אלא חלזונות יבשה. עמלנות, מה אתה יכול לעשות עמלנות. מה אתה יכול לעשות מסטרובלים. כן. ואלה המסלולים. כמה מסלולים יש כאן? 5 מסלולים. זאת החוברת שיצא אז. זה דווקא הרעיון נקלט, ואז הם הוציאו חוברת כבר בדפוס. שכבר ידעו אז שיהיו עוד מחנות. ישר את זה. מחנה קבע א' ותנועות נוער על הכרמל. בחוברת הראשונה, שמת לב, כתוב מחנה קבע. כן. לא סתם. מחנה הקבע, כאילו יש רק אחד. אז כבר היה נוסף, שגם כן אני הייתי מעורב בו בחוף עתלית, והדבר היחיד שרואים שאני מעורב בו, זה כתב היד שלי במסלולים. יכול להיות שלקחו מכאן, יכול להיות שכתבתי בנפרד, אבל כאן יש רק המסלולים, כאן אין החלק של הפעילויות, אבל זו חוברת יפה. בסך הכל עשו אחר כך כמה מחנות קבע כאלה במקומות שונים, ויש כאן 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12 מחנות כאלה בארץ. אז זה דברים שהייתי מעורב מאוד לפני שהייתי בתפקיד במשרד החינוך. בקשר למרכזי השדה, זה כבר סיפרתי לך, אני בטוח, כי קישרתי את זה לעניין של במקום בית ספר שדה מל"ש, שמחנה הקבע היחיד שלא הצלחנו להקים, היה דווקא בפארק הירקון בתל אביב. לא סיפרתי לך? אני לא זוכר שסיפרת. הצלחנו לקבל שם מקום. והכיננו חוברת, ומינינו מדריכה, וזה לא יצא לפועל. אמרת משהו, אבל מה, העירייה משהו? אם תשאל אותי, מי שבשלב הזה העברתי את כל הנושא הזה ליוסי פלדמן, שאז הוא עזב את עין גדי וחיפש פרנסה, ואני שמחתי על כושרו הארגוני, דבר שאין ספק, אבל אני חושב שתל אביב, כמו שהוא לא רצה בית ספר שדה תל אביב זה לא היה בדיוק בראש שלו. אחר כך, כשהוא קיבל על עצמו, הוא לא הקים, כאשר קמה המועצה לשימור אתרים, והוא נתמנה למנהל שלה, אז הוא היה עירוני מוחלט, ובתל אביב הוא עשה הרבה דברים, אבל זה היה שלב אחד, השלב הזה של פארק הירקון, היה שלב אחד לפני זה, וזה לא קם. אני חושב שאלה הדברים אני מפסיק רגע. הנושא הזה של תל אביב. מה? הנושא הזה של עיר. בית ספר שדה, תל אביב, בית ספר זה, בכלל לא כל כך קלטו בחברה שיש דבר כזה של טבע בעיר, וששווה להתעסק איתו. היום זה נשמע, לא מאמינים שאני אומר את זה. היום החברה עוסקת בנופים הפתוחים. זה החוברת הפתיחה של הנוף הפתוח. נוף פתוח זה כל נוף
אין בו בנייה, ושהציבור יכול להסתובב בו. זה השטח של הטבע ליד הבית. וזה מפעל גדול. על הנייר, הכל פתוח. אבל למעשה, האנשים שעוסקים בענף הפתוח, אתה דבר. הם אנשי שמירת טבע. ומבחינתם, הלוואי ולא יסתובבו שם אנשים. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים שאנשים יחשיבו את השטח הזה, צריכים להביא אותם לשם. כי השטח, הענפים הפתוחים, זה השטחים הלא בנויים בתוך העיר או קרוב לעיר, זה משאת נפשם של ראשי העיריות. כי זה שטח של המדינה, ואתה יכול לבנות שם. יש היום מאבק גדול שלדעתי נפסיד אותו, לבנות בשטח הפתוח, בשטח הפתוח ברחובות שיש עליו, יש גוף ששומר עליו במיוחד, גוף שקורא לעצמו הנופים הפתוחים, או מרחבי רחובות הוא קורא לעצמו. הוא מקיים מפעם לפעם סיור, יש לו מלחמה, יש לו... איפה זה? מלחמה פוליטית. יש שם בחור שמנהל את הגן הנותרים. אבל איפה זה השטח? על איזה שטח המאבק? באיזה מקום זה המאבק? זה בין רחובות ורמלה. ממזרח לדרך בגין. כן. והעירייה תצליח, אין לי ספק. הכל נדל"ן עכשיו. מה? הכל נדל"ן. כן. ויש שם כבר בעלי הפרדסים והכרמים, כבר הזניחו אותם, 40 שנה הם כבר מוזנחים. כן. ואפילו קשה היום, אתה לא מתאמץ לגלות בהם איזה יופי של טבע. זה שטח שאתה צריך להתאמץ בשביל לגלות בו עניין. והחבר'ה שעוסקים בזה, הם עוסקים בצד הפוליטי, יותר הציבורי, הם לא עוסקים בצד החינוכי. אלה ונעמי באים עוד מעט. כן, בסדר. אוקיי. הם לא עוסקים בצד החינוכי, ולא הצלחתי לשכנע אותם, ולדעתי הציבור לא יתמוך בהם. ולדעתי אם העירייה תגיד, בואו תראו את השטח. ותראו, יש לו ערך או אין לו ערך, אז... זאת אומרת, היום אין לו ערך אפילו מה? היום אין לו ערך אפילו כשטח פתוח טבעי שאפשר להראות בו משהו. וזאת הכוונה. יש, בירושלים למשל, מה שנקרא עמק הצבאי. אני מדבר פה במקום הזה שהזניחו את הכרמים ואת כל יש ברחובות שטחים פתוחים. אני, בתוך התוכנית הסיורים שלי, אני חילקתי את השטחים הפתוחים ל5 או 6 או 7. גם השטח המזרחי מחולק אצלי לפחות ל2, וכל אחד, כי כל אחד הוא אחר. עכשיו, בשטח הצפוני של השטח המזרחי, יש לך את חורשת השיטה המלבינה ושרידי כרמים של זיתים, ויש לך את דרך הים, אבי אמרי שעוברת שם, ויש לך מבט על חוות שפון, על נצר סירני. כן. כלומר, יש לך גם מה לראות, ויש שם כמה עצי שקמה גדולים. יש מה לעניין שם את הקהל. כשאני עושה שם סיורים,
אני גם עושה עם יזהר, וקורא קטעים של יזהר שם. הסיור הקרוב שלי יהיה איפה שהיינו אצל רמי. אני לוקח את השטח שבין קובבה לגאליה, כן. שכולל, יש שם שדות פלחה, יש שם את הגבעה הזאת של בתי האפנדים. זו פינה שיש מה לראות בה. אני מייחס גם את השטחים של החקלאים של גבעת ברנר, כי שטח פתוח זה גם שטח חקלאי. זה שטח שם, שטח חקלאי מגוון. ומזה אני רוצה שהקהל יכיר. זה לדעתי אחד הדברים שהחברה אם היא תבין שהיא צריכה לעסוק בזה, זה דבר שגם ייתן לציבור, וגם הציבור יתמוך בה, כי למשל במה שקורה עכשיו בתל אביב, שהחבר'ה גילו מקומות בתל אביב, והם עובדים שם ומזמינים לשם אנשים, וזה יקשה לעירייה להתעלם מהדרישה שהשטח הטבעי הזה... כן, אז למה אתה חושב שכאן יפסידו? כי הם לא מקבלים לשם קהל. מה שאכפת להם זה רק, לדעתי, המעמד הפוליטי שלהם, האישי שלהם. זה לא אנשי חינוך. אז הם עושים, יש להם כותרת, הם מחלקים חולצות, הם עושים פעמיים או 3 בשנה, עושים שם משהו שכולל ישיבה ומעגל מתופפים. יש שום דבר שייחודי אני לא הצלחתי להגיע איתם לשיתוף פעולה. בעיניי השטח הפתוח זה אחת ההזדמנויות גם של החברה וגם של החינוך של התייחסות לטבע. הדבר האחרון, שחוץ שגם אין לנו זמן זה לא צפוי. מה? זה לא צפוי שהם באים. מה? אני אומר שזה לא היה בתוכנית שהם יבואו. שאלי ונעמי יבואו. לא שמעתי. עדנה אמרה לי שאלי ונעמי מתכוננים להגיע. טוב, אז נפסיק בזה. לא, אתה יכול להמשיך. כשהם יגיעו, נפסיק. לא. איך שאתה רוצה.